Parashat Bamidbar, Sefer Bamidbar, Perek Aleph. Vaydaber Adonai el Moshe b'midbar Sinai be'ohel Moed, be'ehad lachodesh hasheni b'shana hashenit lecetam me'eretz Mitzrayim lemor. Se'u et rosh kol adat b'nei Yisrael l'mishpechotam lebet avotam, b'mispar shemot kol zachar legul gelotam. Mi'ben 20 shana v'ma'ala, כל יוצא צבא בישראל תפקדו אותם לצבאותם, אתה ואהרון. ואיתכם יהיו איש איש למטה, איש ראש לבית אבותיו הוא. ואלה שמות האנשים אשר יעמדו איתכם. לראובן, אליצור בן שדאור, לשמעון, שלומיאל בן צורי שדי, ליהודה, נחשון בן עמינדב, ליששכר, נתנאל בן צוער, לזבולון אליהב בן חלון, לבני יוסף לאפרים אלישמע בן עמיהוד, למנשה גמליאל בן פדהצור, לבנימין אבידן בן גדעוני, לדן אחי עזר בן עמי שדי, לאשר פגעיאל בן עוכרן, לגד אליסף בן דעואל, לנפתלי אחי רע בן עינן. אלה קרואי העדה נשיאי מטות אבותם ראשי אלפי ישראל הם. ויקח משה ואהרון את האנשים האלה אשר נקבו בשמות, ואת כל העדה הקהילו באחד לחודש השני, ויתילדו על משפחותם לבית אבותם במספר שמות מבין 20 שנה ומעלה לגולגלותם, כאשר ציווה אדוני את משה ויפקדם במדבר סיני. ויהיו בן ראובן בכור ישראל, תולדותם למשפחותם לבית אבותם, ומספר שמות לגולגלותם, כל זכר מבין 20 שנה ומעלה, כל יוצא צבא. וקודיהם למטה ראובן, 46,500. לבני שמעון, תולדותם למשפחותם, לבית אבותם, פקודיו במספר שמות לגולגלותם, כל זכר מבין 20 שנה ומעלה, כל יוצא צבא, פקודיהם למטה שמעון, 59,300. לבני גד, תולדותם למשפחותם לבית אבותם, במספר שמות מבין 20 שנה ומעלה, כל יוצא צבא. פקודיהם למטה גד, 45,650. לבני יהודה, תולדותם למשפחותם לבית אבותם, במספר שמות מבין 20 שנה ומעלה, כל יוצא צבא. פקודיהם למטה יהודה, 74,600. לבני יששכר, תולדותם למשפחותם לבית אבותם, במספר שמות מבין 20 שנה ומעלה, כל יוצא צבא. פקודיהם למטה יששכר, 54,400. לבני זבולון, תולדותם למשפחותם לבית אבותם, במספר שמות מבין 20 שנה ומעלה, כל יוצא צבא. פקודיהם למטה זבולון, 57,400. לבני יוסף, לבני אפרים, תולדותם למשפחותם לבית אבותם במספר שמות מבין 20 שנה ומעלה, כל יוצא צבא. פקודיהם למטה אפרים, 40,500. לבני מנשה, תולדותם למשפחותם לבית אבותם במספר שמות מבין 20 שנה ומעלה, כל יוצא צבא. פקודיהם למטה מנשה, 230,200. לבני בנימין, תולדותם למשפחותם לבית אבותם, במספר שמות, מבני 20 שנה ומעלה, כל יוצא צבא. פקודיהם למטה בנימין, 530,400. לבני דן, תולדותם למשפחותם לבית אבותם, במספר שמות, מבין 20 שנה ומעלה, כל יוצא צבא. פקודיהם למטה דן, 260,700. לבני אשר, תולדותם למשפחותם לבית אבותם במספר שמות מבין 20 שנה ומעלה, כל יוצא צבא. פקודיהם למטה אשר, 41,500. בני נפתלי, תולדותם למשפחותם לבית אבותם במספר שמות מבין 20 שנה ומעלה, כל יוצא צבא. פקודיהם למטה נפתלי, 53,400. אלה הפקודים אשר פקד משה ואהרון ונשיאי ישראל, 12 איש, איש אחד לבית אבותיו היו. ויהיו כל פקודי בני ישראל לבית אבותם, מבין 20 שנה ומעלה, כל יוצא צבא בישראל.
ויהיו כל הפקודים 600,000 ו3,000 ו550, והלוויים למטה אבותם לא הותפקדו בתוכם. וידבר אדוני אל משה לאמור, אך את מטה לוי לא תפקוד, ואת ראשם לא תישא בתוך בני ישראל. ואתה הפקד את הלוויים על משכן העדות, ועל כל כליו ועל כל אשר לו, המה יישאו את המשכן ואת כל כליו, והם ישרתוהו, וסביב למשכן יחנו. ובנסוע המשכן יורידו אותו הלוויים, ובחנות המשכן יקימו אותו הלוויים, והזר הקרב יומת. וחנו בני ישראל איש על מחנהו ואיש על דגלו לצבאותם, והלוויים יחנו סביב למשכן העדות, ולא יהיה קצף על עדת בני ישראל. ושמרו הלוויים את משמרת משכן העדות, ויעשו בני ישראל ככל אשר ציווה אדוני את משה, כן עשו.